של והוא יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתאחו והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה, הידיים השומר לא להיפגע יפעם בקצב, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. והוא יבוא בעזרת השם, בעזרת השם, בשבת הזאת, ביום השישי הזה, בקידוש הזה. אמן, אמן, אמן. אפשר לומר רק אמן. חברים שלי, יש לי שאלה אליכם, כי אנחנו